לא צדק. תנו לו להיות שר הביטחון ליומיים, אוי, כמה חבל שלא נתנו לו. אני רוצה להזמין עכשיו אחד מתלמידיו המובהקים של הרב כהנא, את מי שיישם את שיטותיו של הרב כהנא, את מי שראינו בחברון כאשר זורקים עליו אבנים, ואוי ואבוי לזה שזרק עליו אבנים. מי שראה את הסרטון עם הביצים, בנצי, יש לנו כאן את הסרטון הזה, צריך להקרין אותו כאן. אני רוצה להזמין את נועם פדרמן. ערב טוב לכולם. אנחנו היום נמצאים 25 שנה לאחר הירצחו של מנהיגנו הרב מאיר כהנא. אני לא רוצה להגיד השם יקום דמו, כי היום להגיד השם יקום דמו אז אומרים להשם הנקמה ולא לנו, אז אולי צריך לשנות את זה לאנחנו ננקום את דמו ולא השם יקום דמו. איתמר הזמין אותי לדבר כי לא יודע אם כולם שמעו, אבל שבוע שעבר החליט דרך בית משפט לשלם לי איזה פיצויים על הריסת חווה, 85,000 שקל, בטח מנסה הרבה שמעו על זה. האמת שזה סכום ממש שלא מצייר את התמונה האמיתית למה שהיה באותו לילה. אני, היה לי הרבה מעצרים בחיים, ישבתי הרבה תקופות בכלא, ולא את הכל אני זוכר, אבל אני זוכר את הלילה הזה, כי בלילה הזה לקחו חיילים ואמרו להם שבאים להרוס בית של מחבל, ככה אמרו להם, חיילי גבעתי, גדוד צבר, אמרו להם, באים להרוס בית של מחבל, וככה לשוטרי מג"ב אמרו, יש מישהו פה עם אמל"ח שבתוך הבית, אז צריך מהר לעשות איזה מבצע בזק. הביאו מאות שוטרי יס"מ, מג"ב, צבא, מה לא היה שם, פרצו בשתיים לפנות בוקר לבית, זרקו ילדים, את הילדים שלי מהבית, יחפים בפיג'מות, פגעו באשתי, בבנותיי. מה אני רוצה להגיד לכם בכל זה? אני לא רוצה לתאר את כל התיאורים מה שהיה שם. מה שנתנו להם הוראה בעצם, זה מה שבאמת באמת מפריע להם הכי הרבה. דיברו פה הרבה היום על הערבים, על הבעיה של הדו-קיום, שאין דו-קיום עם ערבים, אכן אין דו-קיום עם ערבים, שצריך להרוג את מי שצריך להרוג, צריך להרוג את מי שצריך להרוג, אין ספק בעניין. אמרו שהבעיה המהותית והמרכזית זה שיש פה ערבים, אני אומר לכם לא. עם הערבים, ראיתם בסרטון? תוך שנייה אפשר לטפל בהם, תאמינו לי. הסרטה הזאת שמראים פה בסרט, כבר חצי שנה היא שקטה כמו דגים. חצי שנה, בסך הכל מה עשיתי? כמה אבנים, כמה ניפוצי שפשות, נהיה שם שקט ושלווה. מה הבעיה? זה כל מה שכל אחד פה צריך לעשות. הבעיה היא לא הערבים, הבעיה היא זה השמאלנים. השמאלנים הארורים, זה הבעיה שלנו. הם אלה שתוקעים סכין בגב האומה, שעושים כל חלקה טובה. אמרו פה מבולבלים, עושים, חיים באיזה פנטזיה? לא, הם לא חיים בפנטזיה. הם לא רוצים שתהיה פה מדינה יהודית. זה האמת, צריך להגיד את האמת. הם רוצים פה משהו אחר לחלוטין. רוצים להיות כמו באמריקה, או כמו באירופה, בשוודיה, בנורבגיה. הם לא רוצים פה לא יהדות, ולא יהודיות, ולא אפילו לא ישראליות. הם אומרים היום ישראלים, אבל הם בעצם אומרים אנחנו ככל האדם. זה מה שהם רוצים, וזו הבעיה המרכזית שלנו. הבעיה המרכזית היא שצריך לטפל בשמאלנים, וברגע שנטפל בהם, בערבים, תוך, איך אמר הרב כהנא? תנו לי יומיים, נהיה שר הביטחון והכל נגמר. אז אכן זה כך, צריך לעקור מהשורש את השמאלנים האלה. בתי המשפט, חברי הכנסת, וכל מי שחובר אליהם בתקשורת ובכל מקום, הם אלה הסרטן שמתפשט בגב האומה, והם אלה שפוגעים בנו ועושים את הכל, את צה"ל, את המשטרה, את הכל. לסיום, אני רק רוצה להגיד עוד משהו אחד.
הר הבית, הרבה מדברים על הר הבית, כן פרובוקציה, לא פרובוקציה. הפרובוקציה האמיתית היא שלא מטפלים בסרטן הזה שנמצא בתוך הר הבית. ביום שנטפל בסרטן הזה, בפרובוקציה הזאת שקוראים לה מסגד אל-אקצא וכיפת הסלע והוואק והערבים, ביום הזה יהיה שקט. בעזרת השם שנזכה שתהיה פה מדינה יהודית אמיתית ומהרה בימינו, אמן.